כשאני אוכל אם עשו עכשיו הכינו, דיברנו על זה, אבל נזכיר את זה עוד פעם, אני לא זוכר אם דיברתי על זה בפירוט, אז אני אפרט את זה. אם עכשיו בן אדם בא ושואל אותי, הרב, מה הדין אם יש לי כאן עכשיו עשו סלט פירות, ובסלט פירות הזה חתכו בפנים גם פירות העץ וגם פירות האדמה, שמו בפנים גם בננה, ושמו בפנים גם אני יודע עוד כל מיני כאלה ואחרים שברכת האדמה, שמו אננס, שמו כזה וכזה, והרבבו ביניהם. מה אני מברך על כל המיקס הזה, על כל התערובת הזו? התשובה היא כזו, אם כל מין ומין ניכר בפני עצמו, אני רואה, רואים שזה בננה, רואים שזה אננס, רואים שזה תפוח, ורואים שזה אפרסמון, אני יודע, וזה אפרסק, וזה שזיף, וזה אגס. קח עץ, תברך בורא פרי העץ. קח את האדמה, תברך אדמה, ועכשיו תאכל הכל. אבל אם אי אפשר לזהות, לקחו את זה בתוך סלייסר, ועשו לו שם יחץ וניקיון כפה וסבבת מזבחך השם. עשו לו סיבובים, אתה לא יכול לזהות. מילון או בננה, אני לא רואה, לא יודע, לא יודע מה יש בפנים. ממילא צריך לברך על מה שהרוב מברכים. זה נקרא בלשון הגמרא, כלשהו עיקר ותפל, ולך על העיקר הוא פותר את התפלה. הסבירו הראשונים שגם רוב ומיעוט זה נקרא עיקר ותפל. ולכן ברגע שיש לי רוב העץ, נברך העץ, רוב אדמה, אדמה. אם אתה לא יודע, מברך אדמה, כי ברכת העץ לא פותר את אדמה, ואדמה פותר העץ, לכן נברך אדמה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. מה הדין אדם שעשה שייק מפירות? שייק, היום זה נהיה אחד הדברים שכל מקום שייקים, מייקים, כולם חיים על זה. ולא יודע את האדמה מברכים על זה. שמו לו בפנים, אני יודע, תמרים, ושמו תפוחים, ושמו... על זה אני מדבר. עכשיו, בדרך כלל הבנתי שזה בזה חלב. אני לא שתיתי אף פעם בחור, אני לא יודע מה זה. רק שמעתי, הבנתי שמוסיפים לזה חלב. עכשיו, ברגע... או מיץ פירות. עכשיו, אם זה... יש חלב או מיץ פירות, שמעתי מה שהוא אומר רמי גם, אז ממילא צריך לראות. הרב כותב, יש יסוד גדול. מה מברכים על תחינה? תחינה, מי שלא יודע, זה סומסומין. סומסום, תחון. לכאורה, אחד יבוא יגיד, שמה, מברכים את זה בורא פרי האדמה. מה זאת אומרת? תחינה, סומסום, זה בורא פרי האדמה. אבל התשובה, לא. זה אחד הטעויות הכי גדולות בעולם, שאנשים חושבים ששינוי צורה משנה ברכה. ממש, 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 לא. שינוי צורה לא משנה ברכה. גם אם דבר השתנה מצורתו, וריסקתי אותו, מברכים עליו כברכתו הרגילה. מרן אומר בשולחן ערוך, זה גמרא מסכת ברכות, זה כך פסק מרן. תמרים ועשה מהם טרימה. מה זה טרימה? רש"י כותב, כל דבר מעוך וכתות נקרא טרימה. הוא לקח את התמרים ומעך אותם, עשה מהם עיסה. לא רואים שזה תמרים, זה נראה כמו ממרח שוקולד. מה מברכים על זה? בורא פרי העץ. נמצאינו למדים שדבר... מצוין, מברכים על זה בורא פרי העץ, בוודאי. עם הרוב תמרים ושאר דברים, זה בורא פרי העץ, נכון? מה? רגע, לאט לך, אתה צודק, לכאורה זה אדמה. אבל, מכיוון שהתחינה היא נשפכת, היא מימית, אומר הרב, כל דבר שהפך להיות מימי, הופך להיות ברכתו שהכל נהיה בדברו. ולכן... חמת בוטנים זה בורא פרי האדמה? פשוט. אבל מי אוכל חמת בוטנים לבד? שם את זה על לחם או על משהו. זה במילא זה... אם אתה רוצה לאכול לבד ואתה נהנה מזה, זה בורא פרי האדמה, פשוט. חמת בוטנים נוזלי? חמת בוטנים זה כמו טיח. סילן זה שהכל נהיה בדברו. לא בגלל שזה נשפך. לא. סילן... איך? אז אני אסביר לך מה זה סילן. הגמרא אומרת על דבש תמרים מברך שהכל נהיה בדברו. מה זה דבש תמרים? זה סילן. התמר נוזל ממנו כמו דבש. זה הסילן שאתם מכירים. על הסילן מברכים שהכל נהיה בדברו. ככה הגמרא אומרת, על דבש תמרים שהכל נהיה בדברו. ויש בזה מחלוקת ראשונים. אחד מהראשונים רוצה לומר, אומר, כל הראשונים אומרים, דבש תמרים שהכל נהיה בדברו. הוא אומר, לא, בדבש תמרים, שזה סילן, זה לברך, בורא פרי העץ. למה? תראו איזה סברה יפה יש לו. אומר, כתוב בפסוק, ארץ, חיטה וסעורה, בגפן ותאנה ורימון. ארץ זה שמן ודבש. מה זה דבש? דבש תמרים?
לא דבש דבורים, דבורים זה כלום, דבש תמרים. זאת אומרת שאתה רואה שהתורה שיבחה את מה? את התמרים או את הדבש שלהם? אז הוא אומר אם התורה שיבחה את הדבש, צריך לברך את זה בורא פרי עץ. לכאורה, אבל כולם חלקו עליו, התורה דיברה דבש, רק להגיד שהתמרים הם מאוד בארץ ישראל, מאוד משובחים, שנוזן מהם דבש, אבל התמרים, הדבש זה תמר, ולכן על התמר מברכים העץ, ועל הסילן שהכל נהיה בדברו. כמובן, שמה שאמרתי עכשיו, בחיים לא יקרה שאם אדם אוכל גם תמר וגם לידו סילן, והוא בירך בורא פרי העץ, ודאי שהוא לא יברך על הסילן שהכל נהיה בדברו, כי זה אוטומטית נפטר ברכת התמר. כדוגמה, בואו ניקח, מה הדין אדם ששחט עכשיו תפוזים ועשה מזה מיץ? אדם שחט אשכוליות ועשה מהם מיץ. אדם שחט גזר ועשה ממנו מיץ גזר. מיץ תותים. מה מברכים על זה שהכל נהיה בדברו? למה? אומרת הגמרא, מי פירות זעה בעלמא נינהו. מה זה אומר? המים של הפרי נקראים זעה בעלמא, אין להם גדר של פרי. חוץ משני משקים בעולם היחידים שאם תשחט אותם, ברכתם היא בורא פרי העץ ובורא פרי הגפן. שמן זית, שחטתי את הזיתים ועשיתי שמן, מה מברכים עליו? מן הדין צריך לברך עליו בורא פרי העץ. אבל ההלכה, מי ששותה שמן זית לא מברך בכלל. למה? כי הוא מזיק. אמרה אומרת, הזו כמזיק. שמן ששותה אותו בפני עצמו הוא מזיק, לכן לא מברכים עליו. אבל זה לא מספיק. צריכים לדעת, מי שלומד הלכה צריך לדעת שאתה לתפוס את זה ממש בזווית, למה אם לא, אתה מתבלבל. רגע, אז אחד יבוא וישאל אותי, כבוד הרב, מה מזיק? אז עכשיו בן אדם חולה סוכר, הוא אוכל שוקולד. הוא יכול למות בזה. אבל הוא נהנה. הוא מברך או לא מברך? זה מזיק. אבל זה מזיק. נו, אז מה אתה אומר? מברך או לא מברך? זה כלל האדם אולי. לא. אומר הרמב״ם, הרמב״ם מציל את המצב. אומר רבנו משה ברמאים, אבל זה לא רק הוא, זה כל הראשונים כתבו, שמה? שמזיק זה לא הסיבה. אומר הרמב״ם, בגלל שיש לזה שני טעמים. טעם אחד שהשמן הוא מר והוא לא טעים, וגם ביחד יש עוד טעם שיש לזה מזיק, בגלל שיש את שני הסיבות הללו, לא מברכים עליו. אבל דבר אחר שהוא מתוק, טעים, ערב לחך, אפילו מזיק, מברכים עליו. נמצאנו לימדים שגם אדם שאסור לו לאכול משהו מסוים בגלל בריאותו, והוא אוכל והוא נהנה, מברך, אבל שמן זית לא מברכים. אבל בכל זאת יש לנו מציאות שמברכים על שמן זית. ומהי המציאות הזו? זה גמרא במסכת ברכות. גמרא אומרת, שמן זית, שטעו לבד, לא מברך דעזו כמזיק. שטעו על ידי הנגרון, מברך, בורא פרי העץ, והוא דקייבין לחינכה. מה דיברתי סינית? נסביר עברית. זה אומר ככה, אדם ששותה שמן זית לבד, אמרנו הוא מזיק. שמן זית מתי מזיק ששותים אותו לבד. אבל אם אני אוכל אותו עם לחם, ביחד, לא מזיק. הרבבתי איתו עכשיו מיץ לימון, לא מזיק. כל מה שאתה ערבב איתו, לא מזיק. לבד, מזיק. אומרת הגמרא, יש דבר שנקרא הנגרון. מה זה הנגרון? אמרת אומרת, הנגרון, מיה דשילקה. הנגרון, מיה ד... איך קוראים לו? לא. הגמרא לא קורא לזה תרד, הגמרא קורא לזה... איך ברח לי השם שלו? לא משנה, מיתרדין, בסדר? תכף יזכר בשם שלו. מיתרדין, זאת אומרת, דבשלים תרד, המים שלו זה נקרא אניגרון. אך סיגרון, מה ידיקו לו שלקה? מה זה אך סיגרון? זה מים של הרבה שלקות, שלקו אופנים גזר ותפוח אדמה וקישואים ולפת ודלעת. זה נקרא אך סיגרון. אומרת הגמרא, אניגרון הזה, מה עושים אותו? לוקחים את המים האלה של, שהתבשל בתוכם תרד, ואת המים האלה שמים בתוכו שמן זית, ואת זה שותה האדם. מה מברך על זה? אומרת הגמרא, בורא פרי העץ. למה? כי השמן זית הוא עיקר. למה שמן זית הוא עיקר? אומרת הגמרא, אני אגיד לך למה. כי פה מדובר באדם תקייבין לחינכה, כואב לו הגרון או כואב לו החניכיים, ותרופה שלו זה שמן זית, אבל שמן זית לבד הוא לא יכול לשלוט כי זה מזיק. אז הוא שם הנגרון. אז מה המטרה שלו? שמן זית או הנגרון? לכן מברך בורא פרי העץ, וכך פסק מרן הלכה בשולחן ערוך, ורק מי שחולה וזקוק לשמן זית ועשה הנגרון עם שמן זית, מברך בורא פרי העץ, אבל אם לא, מברך כמו הנגרון שהכל נהיה בדברו. אוקיי, אז זה העניין שלנו, אז לכן נזכור ששמן זית אי אפשר לברך עליו בפני עצמו, ולכן יש הרבה אנשים היום, האם יש מודעות קצת לבריאות, יש אנשים, תראו מתקני כושר, יש אנשים עושים הליכות, אנשים תראו התחילו לתעורר על החיים שלהם, שכאלה מתים בריאים, כן, הוא עושה ספורט, חשוב. אבל צריך גם ספורט לנשמה קצת, לבוא לשמוע דברי תורה, גם זה הספורט הכי גדול. אבל לא לשכוח גם, זה בריא, בן אדם ישמור על הבריאות שלו, זה חשוב. אז יש הרבה אנשים היום על הבוקר לוקח כפית שמן זית ובולע. הרב, מה אני מברך?
ברוך דיין האמת, מה דברך? מה דברך? לא מברכים. אבל אם שם על זה טיפת לימון, טיפה שתיים, צוין, בורא פרי עץ. כי זה כבר לא מזיק. איך? זה כבר בריא ולא מזיק. וזה גורם לעיכול טוב, זה גורם לחיזוק, חשוב, למה לא? אם אדם יעשה את זה כל בוקר, זה מצוין. אבל כל פנים לדעת מה אני מברך. מה? לא טעים לו? אם הוא שותה את זה נטו של הבריאות, זה לא טעים לו שלא יברך. על מה שאתה מדבר, טעים ולא טעים, התוספות כתבו שם בסוגיה הזאת של הנגרון, התוספות כתבו מה הדין אדם ששותה משקים לתרופה, מברך או לא מברך. אומר התוספות, אם טעמם טוב וערב לחך, ראיה מהסוגיה הזאת שמברך, הנה ראיה מה הנגרון. לכן אם אדם מביאים לו עכשיו כפית סירופ של שיעול, אומרים לו זה צמח הקליפטוס סעודי, אני יודע יש להם שמות, אתה טועם אותו טעם גן עדן, דברך שהכל נהיה בדברו. למה? נהנית בחך, מחפת לי למה הכוונה שלך שזה לתרופה, זה טעים? צריך לברך. אבל אם זה מר, ודאי שלא מברך עליו. מה יברך? מסכן, הוא סובד, יברך? ודאי שלא מברך. זה ודאי, זה אנחנו לא מדברים. אם זה מתוק וטעים, חייב קשרות. אם זה מר, אז זה תלוי מאוד מאוד במציאות. אם זה חולי שיש בו סכנה, ודאי שמותר לו לאכול את זה כשזה מר, כי זה דבר שהוא... זה גמרא אומרת מה שכתוב בפסוק. בשר בשדה טרפה לכלב תשניחון אותו, נבלה ראויה לכלב כשמה נבלה, קרויה נבלה, אם לא ראויה אינן שמה נבלה, זה כלום. לכן ממילא בגלל שזה לא טעים וזה מר, אז בדבר כזה כן אפשר להשתמש במצב שזה באמת חייב חיוב המציאות. על כל פנים לענייננו, מה שצריך לדעת זה שאם אני לוקח עכשיו כמו שאמרנו את הנגרון הזה או תרופה כזו או אחרת ויש לה טעם טוב, ודאי שצריך לברך, כי כל דבר שאחר נהנה ממנו אסור להנות מן העולם הזה בלא ברכה. יכול להנהנה מן העולם הזה בלא ברכה כאילו מעל ונקרא גזלן, והוא חבר של ירובעם בן נבט, וירחם השם מה שהגמרא כותבת עליו. לכן לא להיות גנבים, רבותיי, לאכול, לשתות עם ברכה, וללמוד את הלכות ברכות כמו שצריך. ויש לנו לוח ברכות פה, שכל אחד ייקח, ידע מה מברכים על כל דבר. לפעמים אנשים טועים, לא יודעים את ההלכה, מה מברכים. כתוב לך כל דבר, מה ברכתו. מעני. ברגע בבקשה, פה יש שעון שבת של זה, הוא על שעון שבת, תוריד אותו למטה על זה שלא יהיה על שעון שבת, כי הגיע הזמן שלהם פה שהוא יתנתק. כן, אגוז קוקוס. אה, טוב מאוד שאמרת, תראה מה זה, התחלתי להגיד משהו ושכחתי עכשיו בזכות אגוז קוקוס, הזכרת לי ואני כבר חוזר אליך. עכשיו, המים שאמרנו, אדם לקח עכשיו, על מה התחל, איך התחלנו, הגענו בכלל לשמן זית? דיברנו על ששחטתי תפוז, שחטתי... קלמנטינה, לא משנה מה, שחטתי גזר, מיץ תפוחים, יש דברים ששוחטים, מה מברכים? אמרנו שהכל נהיה בדברו, נכון? מה יקרה עכשיו אדם שמילא כוס מיץ תפוזים, אבל לפני שהוא אוכל, בן אדם מוזר, לפני שהוא שותה את המיץ תפוזים, הוא אוכל תפוז להנאתו. שמעתם? הוא בירך בורא פרי עץ על התפוז. אוי ואבוי לו, אם מברך שהכל נהיה בדברו על המיץ תפוזים, זה ברכה לבטלה. בירכת על התפוז העץ, זה פתר גם את המיץ תפוזים, כי זה הוא. נכון שאם היית שותה אותו בפני העצמות, אתה צודק. זה לך עליו שהכל. ועכשיו בירכת על התפוז, איך תברך על זה? עכשיו אני מגיע אליך לאגוז הודו, מה שנקרא... חתחילה לא לברך בכלל. לא, אסור לברך. זה פתר אותו. זה פתר אותו. זה לא. זה לא. הפוך זה לא. שהכל זה שהכל. הוא שתה, זה פתאום בא לו תפוז. יברך על התפוז העץ, זה לא פותר את זה. הוא יודע מראש שהוא עושה את זה, בוודאי שזה אסור. אם הוא יודע מראש, ברכה שאינה צריכה לא לעשות את זה. אם הוא יודע מראש, יעשה לך תחילה יברך העץ על התפוז ויפתור את המשקה. זה יכול לקרות הרבה פעמים, אנשים, אני רואה אותם, אני רואה אנשים עושים שטויות לצערנו, שיהיו בריאים, הם עושים את זה מכוונה טובה, אבל זה צריך ללמוד הלכות. ויש לו אורז עם צימוקים, הוא מבסוט. ברוך אתה השם, בורא פרי עץ. ברוך אתה, בורא... תגיד, אתה מסתול? מה אתה מברך על צימוקים? צימוקים באו להטעים את האורז, מכים על צימוקים. יש בתוך האורז עכשיו חתיכות שקדים, חתיכות צימוקים, חתיכות קטנות של בשר, קטנות, כן? מברך רק מזונות, כלום. כל ברכה שהוא מוסיף זה ברכה לבטלה. כי זה נקרא כלשהו עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר, הוא פותר את התפלה. זה הכל יחידה אחת. איך קוראים לזה? מה אתה אומר? מה אני אוכל? מה אתה אוכל? אורז! מה אתה מתחיל לפחד לו? אני אוכל אורז עם צימוקים, עם תאנים, ועם זה. מה אתה אומר אורז? זה התפשיל שלך. אותו דבר שמו לך עכשיו על האורז שפכו לך אפונה וגזר. לא מברכים אדמה, אתה משוגע, מזונות, אוכל הכל. אותו דבר עם קוסקוס, לא משנה. רק הזכרת לי בוכרים, בא לי לאכול. לא יודע מה לעשות.
זה משהו אחר, זה צריך לברך. זה ניכר בפני עצמו, אתה אוכל אותו בפני עצמו, ברך. זה לא שוב. אני מדבר שזה מעובם. ממש, בישלו אותו ביחד. חתיכות קטנות של אורז בפנים, חתיכות קטנות של בשר. נכון. למשל, יש דבר שאם אתה דיברת על בוחרים, יש בחש. אתה יודע מה זה בחש? אורז עם ירק, בפנים יש חתיכות בשר קטנות. זה רק מזונות. מי שיתחיל לברך עכשיו כל מיני ברכות שם, זה בכלל בטלה, שם ירחם ושמור יציל. על כל פנים, עכשיו אני אדבר על האגוז הודו, מה שנקרא אגוז קוקוס. מה מברכים על המים שבתוכו? שהכל נהיה בדבר עוד פעם! ברגע שמירחת העץ על האגוז, לא מברך על המים! אוי ואבוי, זה בכלל בטלה. מה? גם אם זה פרי אחר? מה זה פרי אחר? הוא אוכל אגז ויש לו מצטפוזים. מה פתאום? זה ודאי כי הברכה של הטפוז פתרה את המים שלו. מה קשור האגס לזה? מה העניין שמיטה אצל הר סיני? אין שום קשר. זה לא שהעץ פותר את המיץ, עוד פעם, לא להתבלבל. הטפוז פותר את המיץ שלו. הבנת? הוא אבא שלו. הוא. זה אותו אחד. בענבים וביין זה לא יהיה ככה. אדם שברך על הענבים בורא פרי העץ, יחייב לברך על היין בורא פרי הגפן, כי הוא עלה, השתבח. זה לא אותו דבר כמו פה. יין זה משהו אחר לגמרי. יין עלה דרגה. רגע, אתה רוצה עכשיו גרות אותי כאילו, בכוונה אתה עושה לי את זה? לא משנה, זה כלום. שום דבר, היין לא מעניין, היין הזה בא לטעים, רק בורא פרי העץ, נקודה, כלום. שום דבר לא. קומפוט. אז אם אתה שותה רק, יש כאלה, תביא להם קומפוט, תיתן לו את הפירות, הוא מתעלף, הוא אומר, אני אקים מזה. הוא לא יכול, משגע אותו, רך כזה, משגע אותו. יש כאלה, יש להם טבע כזה. הוא רוצה רק לשתות תמיד, סתיים לו, שהכל נהיה בדברו. אבל אם הוא ייקח את הפירות, מברך על הפרי, בורא פרי העץ, פותר את המים. לא לברך פעמיים. כמו שיש כאלה, מברכים לי על המרק, שהכל. ועל ירקות אדמה. מה זה שטויות האלה? זה בכלל בטלה. רק אדמה. רק אדמה לתפוח אדמה, ואוכל הכל. נגמר. ואם יש לו עוף, יברך על העוף, שהכל. ואם נשאר לו מהמרק בסוף, הוא לא מברך עליו? מה פתאום? שום דבר לא. זה, שנייה, אתה הכנסת אותי לשם ונכנסתי לפינה שרציתי להגיד מה זה היה, אתה דיברת איתי על מה, תזכיר לי שאני רוצה לזכר מה רציתי להגיד? על הקומפוט. על הקומפוט, אתה דיברת איתי על הקומפוט, באמת יש שאלה גדולה. הגמרא אומרת, מי שלקות מברכים עליהם בורא פרי האדמה. מה זה מי שלקות? זה מחלוקת גדולה בראשונים. מה זה מי שלקות? מים, שמו בתוך סיר, זרקו בפנים ירקות ובישלו אותם. למים האלה שהתבשלו בתוכם הירקות, יש מחלוקת ראשונים. מה זה? האם שלוק זה מבושל? או ש... מחק ירקות. אם אני אעשה חמוצים בצמצם ושולט את המים. זה המשנה ברורה דיבר על זה בסימן רש וב. הוא דיבר שם לגבי העניין הזה, שאם אדם לקח את המים, את המים של האוגרקס, אוגרקס ביידיש זה מלפפון חמוץ, והוא שותה אותם, הוא אומר שהם מברכים על זה שהכל נהיה בדברו, זה לא אדמה. אני לא יודע, זה נראה לי אנשים משונים שותים את המים של הטורקים האלה, אני אומר לך, זה עם בפני עצמו. טורקים, הייתי בא אליהם פה ביהוד, אז יש אל מסתתר, יש בר יוחאי, ויש עוד דבר אחד, אם אין לקרדה על השולחן, יש עוד הזכרה באותו יום, גם זה שעשה את הזכרה לוקחים אותו. אין לי קרדה? יש להם מנהגים, זה לא יזוז. טוב? הנה הקמיע שלי הגיע, רואי, ברוך הבא נשמה. מה שלומך נשמה שלי? אז אני אומר פשוט, אם אני עכשיו לוקח את המשלקות, מחלוקת ראשונים, האם זה מים שהתבשלו בהם ירקות, או מים שנשלקו בהם ירקות? המאירי כותב ששלוק זה מבושל הרבה. ומרוב שזה התבשל, הירקות נימוחו. בתוך המרק, אתה מכיר את הסוגים המרקים האלה, מרק כתום, מרק ירוק הזה מגריסים שעושים אפונה, מרק אפונה, אבה, אתה אוכל אותו, אתה אוכל שליחתה, ככה, זה אדמה לכולי עלמה, או מרק דלעת עם כל הכתומים, אתה יודע, שמים דלעת, שמים בטטה, שמים זה, מכיר את זה? אבה מאוד, אתה אוכל זה ודאי אדמה. מה יהיה הדין מרק שבישלתי בתוכו, מרק צלול, אבל בתוכו היה את כל הירקות. עכשיו אני שותה רק מרק צלול, מה אני אברך על זה? מדעת מרן השולחן ערוך בורא פרי האדמה. ועם כל זה, אפילו שמרן פסק אדמה, הרב עובדיה כתב שפה לא לעשות נגד מרן, אברך על זה שהכל נהיה מדברו, ומי שמברך אדמה, ודאי שיכול לברך כזו דעת מרן. אבל כל זה בתנאי שלא יתבשלו בתוך הירקות הללו גם בשר. אבל אם יתבשל גם בשר, זה אוטומטית המרק הזה נהיה שהכל נהיה מדברו כבשר חשוב, אוטומטית הוא נהיה שהכל.
אבל עם כל זה, אם יש לו בתוך המרק הזה בשר, יברך על הבשר שהכל, לפתור את המים, ואז יברך על הירקות, בורא פרי האדמה, מה שהוא אוכל, וכך יאכל. אבל אם יש לו רק ירקות, יברך על הירק, בורא פרי האדמה, פותר את המרק. לא יברך לי על המרק שהכל נהיה בדברו. את זה אף אחד בעולם לא יגיד, זה בחלה ותנה גמורה. ותימנים זה... לא, זה לא יעזור. אם התימני בירך על, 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 על התפוח אדמה בתוך המרק שבורא פרי האדמה, וממה נפשך? יש להם גם עוף בפנים. אז הוא בירך על העוף שהכל, אז ממה נפשך? המרק נפטר, איך שלא תסתכל על זה. אז ממילא זה בתוך הסעודה, אז לא מברכים שום דבר. ואל תשכח שאחרי שהידיים רטובות נגבים את זה בזקן. אתה רואה זקן צבע ירוק כזה, אתה זוכר איזה ציות? אז כאלה היו גם זורקים מתחת לשולחן ככה את כל הזה. יאללה, טוב, עד כאן להיום, בסייעתא דשמיא, בעזרת השם. היום זה היה השבעה של אמא של משה ואב, שיזכר לטוב ויאריך ימים. אז אמא שלו נפטרה, רומיה בת סלם, אז שהשיעור בעזרת השם גם לו נשמתה של רומיה בת סלם, וגם לו נשמת האישה מרת אסתר בת זוהרה, תהיה נשמתן צרורה בצרור החיים, אמן כן יהיה רצון.